אתה יעזת לפגוע בהורים שלך. לחלל כבוד הורים זה נורא והיום. רבותי, אני רוצה שזה ייכנס למוח חזק. זה נורא והיום. זה מכה שאין דוגמתה. אם דיברנו לפני כמה זמן על זה שמישהו נפגע מחבר וחבר פגע בו, וזה זה, זה חמור. אם הורים נפגעו ממך, אוי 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 אוי. זו צרה צרורה. זו צרה צרורה. פעם הגיע מישהו, איזו אישה אחת לבבא סאלי, עליו השלום. הגיע אליו. ועם הבן שלה, ככה ילד בן 18. אומר רבבא סאלי, כן. אומרת לו, רבי, אתה יכול לברך את הילד הזה שיכבד אותי? הוא מצער אותי, הוא פוגע בי. בבבא סאלי עושה ככה, תסתכלו. הוא מסתכל על היד ואומר לו, אך, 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 הלוואי שהייתה לי אמא. אוי, אין לי אמא, הלוואי והייתה לי אמא והייתי מרים אותה על הכתפיים. איי, איך אני מקנא בך, יש לך אמא. יו, יש לך אמא, איך אני מקנא בך, יש לך אמא. אומר לו הבבא סאלי, יש לך אמא! הוא אומר לו, בוא, אני אספר לך סיפור, בוא שב לידי. אז הוא רק שמע שהבבא סאלי אמר, יש לך אמא, הוא התחיל לבכות. רבי, סליחה, אמא, תמחלי לי, אני מבטיח, אני אהיה מישהו אחר. אומר לו הבבא סאלי, ושרה בונך וחדתך תכופר, בוא שב לידי, אני אספר לך סיפור. אומר, תקשיב טוב, אני, יש לי אח, היה לו אח, רבי דוד, עליו השלום. אנחנו, אבא שלנו היה רבי, היה אבא שלהם, זה היה רבי מסעוד. אבא, הכבוד שם זה היה פחד אימים. אומר, תאר לך שאבא היה קודש קודשים, ואח שלי רבי דוד היה קודש קודשים. יום אחד שהיינו ילדים ככה צעירים בגיל 20 כזה, אז אבא היה חולה מאוד, היה חולה והיה נאנח, איי איי איי. אז רבי דוד העיז ואמר לאבא, אבא, מה אתה נאנח כל כך? זה מה שהוא אמר לו. אמר האבא רבי מסעוד, איי איי איי, הייתה לי מרגלית והאור שלה נחשך. זאת אומרת, מרגלית זה הבן שלו, והאור שלה נהיה חושך, הוא פגע באבא. רבותיי, הוא הסתובב, הלך לו בא הביתה שנה. שנה הוא ישב בתעניות לכפר על שהוא פגע באבא שלו. לא, לא הוא אמר לאבא שלו, משה, סתום את הפה, למה שאני לא אגיע, חבל. לא, זה חס ושמנדחר שמה. אתם יודעים מה קרה? שנה שלמה הוא ישב בתענית.